מתקבצים פה כולם לשמוע את דבר השם. אשריכם ישראל שזכיתם להתקרב ולדעת מהצדיק האמת רבנו נחמן בן פייגא מאומן, שהוא הצדיק ראש בני ישראל. הוא הבטיח לתקן את העולם, הוא הבטיח לעזור לכל מי שיבוא עליו, בפרט על ראש השנה, שהוא עשה משפט ואמר לעשות קרוס. זה היה בראש השנה האחרון, ערב ראש השנה לפני שנסתלק, שנפטר. והוא אמר שהולך להיפטר מזה העולם, להסתלק. אז הוא אמר שהוא רצה שכל אחד מרשה שלמה, שכל אחד יבוא אליו, יעשה קרוס, יבוא ויעשה קרוס, שמי שמאמין בשם יתברך יבוא אל הצדיק הקדוש מורנו הרב נחמן מברסלב לאומן על ראש השנה. והוא אמר שאפילו מדברים שלא יכול לתקן כל השנה, בראש השנה כולם מקבלים תיקון, וכל הדברים מסתכן, הכל מסתכן לגמרי. מי שזוכה לבוא לראש השנה רואה קצת, עכשיו מאמינים ורואים ומרגישים שזה תיקון העולם. תלמידו הקדוש רבי נתן, שרבנו אמר עליו שרק הוא ידע ממנו מכל העולם. הוא אמר שכל נסיעה של כל אחד ואחד בישראל יש לו, על ראש השנה לאומה, יש לו חלק בקץ הגאולה. אשרי מי שזוכה להפיץ את זה בין כלל ישראל ולהבין. ורבנו אמר, מי שהיה אצלי על ראש השנה ראוי לשמוח כל השנה. השם יעזור לכולנו שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו להיות באומן על ראש השנה ולהביא את כל עם ישראל, ויהיה הגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.